והם עושים בהם שמות. לפיכך אנחנו צמודים לשריון בקו ראשון בסיוע ישיר עם כל המשתמע מכך. אנחנו בקו ראשון עם השריון בלמנו את הפריצה, והקנה שלנו כמעט הסמיק מקומפלימנטים שהוא קיבל על כמה האש הייתה אפקטיבית, והקריאות היו תמשיכו בקצב מרבי מפני שאתם בולמים את ההסתערות. תגיד לי, מה הדיווחים שאתם מקבלים על הפגיעות שלכם? הדיווחים שאנחנו מקבלים זה שהפגיעות הן מדויקות, פנטסטיות, להמשיך בקצב מרבי. הקצינים וכל מי שלא עסוק בירי הישיר באותו רגע עוסק בפריקת פצצות כדי להגביר את הקצב ככל האפשר. יש פה מורר גבוה, מצב רוח מרומם, אומנם יש פגזות פה ושם, הכל עובר בשקט. אין מה לדאוג. אין מה לדאוג, הכל בסדר. שכולם בבית. הכל, אין בעיות. אני חושב שהדשים שאנחנו מוסרים להם בפצצות הבריאות האלה הם די רציניים, ונדמה לי שהם שם מרגישים את זה יותר טוב אפילו מהדשים שאנחנו מוסרים עכשיו הביתה. גילי, יש לכם בעיות של תיווח? אני רוצה להגיד לך שהכלי הזה שאנחנו עובדים עליו הוא כל כך חוויה, כי אם הוא נותן תיקון זה בדרך כלל בגלל תנועת האויב שהיא מערבה, ואז אנחנו משתדלים לרדוף אחריו באש. אם זה מערבה, צפונה, דרומה, או שהוא מתקדם מזרחה, אז אנחנו עובדים אחריו שהוא תמיד נמצא במעקב שלנו. הכל בסדר. הם בעצם לא רואים את התוצאות שאתם מגיעים עליהן. זה לא מתסכל קצת באיזשהו מקום? אנחנו מקבלים דיווחים במידה מסוימת, ואנחנו בדרך כלל צבעי רצון ושמחים עם התוצאות שהן טובות בדרך כלל.